שלום לכם צופים וצופות יקרים, פה איתכם מתי מדי, ואנחנו בעוד פרק של גרג בלוקס, כן כן, וכשאתם רואים קצת השתנה, אז אחרי הפתיח אני אספר לכם הכל, יאללה! אז ככה, בזמן שמאחורי הקלעים סיננתי פה כמה דברים בשביל להשיג אבן וכל השטות האלה, וקודם כל השגתי שתי פלינט, אז אפשר לסיים כבר משימה אחת. דבר שני, אני אסביר לכם איך נוספו לי עוד איך קוראים לזה? כסף? רגע. אז ככה, לא שמתי לב שיש פה את זה, ואז היה פשוט רק לקרוא, לסמן וי, ואתה מקבל קופר אחד. דבר שני, בואו נסיים את זה, כן כן, אז ככה, ככה ו... פאבאם! סיימנו את המשימה. סיימנו את המשימה הזאת, אנחנו מקבלים 3 קופרס. כל זה כבר, כל הלמעלה סיימנו, שזה כבר טוב. דבר שני, אני יכול לקנות... רציתי קודם כל להגיד לכם שאפשר לעשות פה משהו קול, ולא ידעתי שיש פה קול. הסתכלתי ככה, פתאום אני רואה איזה לינק קול זה, ואז הסתכלתי ככה, ומה עושים עם זה? מקבלים ככה, ונראה לי, אם אני לא טועה, איך ראיתי זה? ככה? לא. נראה לי לחמם את זה, כן. אחרי שאתם מחמם את זה, אתם מקבלים, כן, מקבלים, איך קוראים לזה? קול, פחם, לא יודע איך להגיד את זה. נראה לי. כן. לא, ואז... הנה, זה כאילו נחשב כמו פחם, אפשר לעשות לפידים. אז בוא נעשה לפידים. כי למה לא? עושה לנו קצת לפידים, ויש לנו לפידים שלא יהיה לנו פה ספאון של מובים. קצת לפידים, וגם זה יכול להיחשב כי פחם, אם אני מבין נכון. אז יש לנו הביצים. אוקיי, דבר שני, השגתי את הזה, רואים? אנסיץ ספוריס, הסגתי אותו, עכשיו, אוי, זה טוב ששמתי את זה בצד. אז, כן, גם טין, אני יכול לעשות, טין, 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 אין קולורי, טין, אין, יש לי טין, מה אנחנו צריכים עוד שם? הנה, אגב, אנחנו צריכים גם קול, קול רגיל, איפשהו ראיתי את זה, קול. למה בעברית קול? לא, חוץ מזה אפשר, אני לא זוכר, אפשר, הסתכלתי איך אפשר להשיג מי אלה, נכון? או ש... הנה קול אורי צ'ונג קול אורי. רגע, אז לא חיממתי את זה וזה לא... אם נחמם את זה פעמיים, לא עובד, נכון? מעניין. איך בדיוק מאכינים אותך? אולי... איך להכין פחם רגיל? טוב, לא משנה. בוא נעשה את הטין. טין, הבנתי שזה צריך להיות ככה, לא? איך משיגים? מכינים לך... חאמר צריך, והחאמר עוד פעם, ואז מה לעשות עם זה? איכשהו, או גשם, איזה כיף, טין. איפה
איפשהו ראיתי את זה. אפשר להכין טין אורי. הנה, פשוט לחמם את זה. אוקיי. בוא נראה אם זה עובד. אנחנו צריכים טין. טין, כמה אנחנו צריכים טין? אחד. נכון? אני אקח טין אחד. אופס. טין אחד. מה אנחנו צריכים עוד? קופר. בוא נראה, השאלה אם יש פה קופר. אין קופר. אז אני אצטרך אחר כך לסנן. לפחות נעשה כמה קווסטים, אז אני... איירון, איירון בדוק אין לי. שיש לי. אין לי. מה זה? לא, זה לא זה. גם זה לא... לא. אין לי. טוב, שיהיה. רגע, זה משהו אחר. ידעתי שיש לי... גם רגיל, לא רק איזה. הנה, קול. יש לנו גם קול. עכשיו נעשה גם טין אחד, ואחר כך נחמם. טין, נחמם. וכבר עשינו פה לפחות שלוש, ורק נשאר קופר ואיירון. קופר, נראה לי ראיתי, צריך גרנית. צריך... את זה עושים ככה, אם לא טועה. אחרי הגרנית אפשר נראה לי לסנן אותו. לא, לא, לא לסנן. נרוס אותו עם זה. הנה קראשינג, ואז אפשר לסנן את זה, ואז אפשר להשיג קופר, אם לא טועה. בוא נעשה את זה. גם ככה יש לנו כזה מלא, אז לא מפריע לנו. נעשה קצת זה. מקווה שאתם אוהבים את הסדרה הזאת, כי אני רואה שאתם ממש נותנים תמיכה לסדרה, וממש תודה רבה. אז אל תשכחו כמובן לתת בלייק. אני נעשה את שתי המשימות האלה ואז זהו, אני אסיים את הפרק. אולי יהיה פרק קצת קצר מדי, אולי לא. בוא נראה מה אנחנו מקבלים. הנה קופ בוקסיס קול. לא קול גולד יש לי. אין איירון יש לי. איירון השגנו. איירון יש לנו. אבל... קופר לא, נכון? אין לנו קופר. מה זה? מה יצא ממך? הנה, קופר. צריך קופר. קופר. אוקיי. יש לנו את זה. ומלא יש. שטויות. אנחנו בכלל לא צריכים. בואו ניקח חץ סטאק. מגדים, עכשיו קסיס. כל נשים פה. וזהו, בואו נעשה עוד קצת. מקווה שזה כן מעניין אתכם. נעשה לשים קופר. וזהו, נשארנו רק קופר תכלס, נכון? נשארנו רק קופר, ואנחנו מסיימים את המשימה. וואו, בוא נראה מה אנחנו מקבלים עוד. אל תדאג, אני אחר כך אסנן פה מלא. בבקשה, תגיד, או יופי, עסקתי קופר, ויש לנו גם אלומיניום, מגנניום, קוורץ, ועוד דברים. אחרי זה אני אעבור מה אני יכול לעשות איתם. אני אחר כך אסנן. ויש לנו קופר. וסיימנו את המשימה. קיבלנו שתי זה. מטבעות. אוקיי, אנחנו מתחילים פה להתקדם לאנשהו. לכל מיני טכנולוגיות.
Vogliamo la forma Spo Iron Nugget, Nugget. Oh. Ok. Bronze. ואיירון המר. אוקיי, זה כבר יהיה בפרק הבא, ואז אנחנו, כשנסיים את האפס, נעבור גם לשם. אז מה? מה טיר אחד? עשיתי פה כלום. אוקיי, אז תודה שצפיתם, היה אתכם 200 AD. אל תשכחו לתת בלייק, בסאב, וכמובן אפילו פעמון, זה חשוב מאוד, שתפו אותו, את הסרטון הזה לכל החברים שלכם שאפשר, כל מקום שאפשר, וזהו, הסדרה הולכת להיות יותר מעניינת, לאט לאט. יאללה, ביי חבר'ה, ביי ביי.